ערב טוב ידידיי ואהוביי, בעזרת השם נעשה ונצליח. היום אנחנו בסייעתא דשמיא, אקטואליה ויהדות, שיעור נוסף כל ערב, אנחנו איתכם בין 10 ל-11. וכיום התבקשתי על ידי אמי מורתי, הרבנית שולמית כחלון, לעשות שיעור על כתבה שהתפרסמה בערוץ 14, שבעצם שמה מביאים תחקיר של הערוץ על זה שיש דרישה של ארגוני הקרן החדשה לבוא ולשלב מורים בחינוך הממלכתי-דתי, מורים רפורמים, מורים ערבים, ובעצם יש להם חוק שהולך לטובתם, חוק השוויון. מה זאת אומרת? חוק השוויון. יש 40,000 משרות בחינוך הממלכתי דתי, ועד היום היה קריטריונים שצריך לבוא ולהציג בפני הוועדה שמקבלת ומכניסה מורים לחינוך הממלכתי דתי, וחלק מהקריטריונים היה הצהרה על שמירת אופי תורני, שמירת תורה ומצוות, ובמילא המורים והמורות היו באופי הזה. הגיעה הקרן החדשה לישראל, הגיע ארגון עדאלה, ועוד כמה ארגונים שהתאחדו ביחד, ארגוני רפורמים, ואמרו, רגע, למה ניגרע? למה אנחנו לא נבוא ונלמד ונכניס את הערכים שלנו ל-300,000 תלמידים שנמצאים בחינוך ממלכתי דתי? בעצם המטרה שלהם, הקרן החדשה לישראל, כבר אחת מהמנהלות הראשיות שלהם הייתה, בעצם לבוא ולשלוט כאן על האופי של המדינה על ידי השתלטות על גורמי החינוך. זאת אומרת, לבוא ולהשתלט מלמטה. כשאתה בא ומשתלט על הילדים, על התוכן החינוכי, אתה מגדל ילדים שבעצם חיים לפי הקו שאתה חינכת אותם. לפי הקו שהם שמעו את זה. אם זה בהטפות חוזרות ונשנות, אם זה בשטיפת מוח, אם זה בסתם דרך חיים שהכירו והציגו אותה כביכול בצורה הטובה ביותר כנגד השחרה ותיאור של כל מיני דברים, של דרכים אחרות, ונפש הילד קולטת, וככה הם גודלים. זה בעצם חלק מהמטרה שלהם. ובעצם הרעיון היה לבוא ולהכניס מורים שבעצם כן יבואו וישרו קו עם המחשבה התנועתית של הקרן החדשה לישראל, ועוד כמה קרנות שבעצם רוצים לבוא ולשלוט כאן במדינה, דרך העם, דרך הפוליטיקה, דרך כל מקום שאפשר לבוא ולתת כוח. ובכן ידידיי ואהוביי, בואו נחשוב רגע מה זה חינוך ממלכתי דתי. חינוך ממלכתי דתי זה בעצם חינוך של ערכים של סובלנות דתית. זאת אומרת, מי ששולח את הילדים שלו, 99% מההורים ששולחים את הילדים שלהם לחינוך ממלכתי דתי, כל כוונתם הם שכן יבואו ויקבלו ערכים דתיים. תשאל אותם, האם אתה מוכן, תשאל את ההורים, האם אתם מוכנים לבוא ולקבל בעצם איזושהי תוכנית מסודרת מטעם המדינה, שגם מורים רפורמים ומורים ערבים או ערביות יבואו וילמדו את הילדים שלכם, לא משנה מה, אם זה פיזיקה, אם זה חשבון, אבל הם יהיו בקשר עם הילדים שלכם. וכמובן אתם יודעים איך הדמות הסמכותית, הדמות המורית בעיני התלמיד, היא הרבה פעמים משפיעה הרבה יותר מעבר לשעה, שעה וחצי של שיעור. במיוחד שלפי הקריטריונים הללו שלהם, הם יכולים לבוא ולהגיש בגץ. למה מורה רבי רפורמי לא יכול לבוא וללמד תורה שבעל פה, שבעצם הוא כופר בה, או תורה שבכתב, שהוא גם כופר בה? ובעצם למה לא? הוא מומחה, הוא דוקטור לתורה שבעל פה, הוא דוקטור לתורה שבכתב, והכל בשם חוק השוויון, ואז בעצם יהיה מצב בעייתי. אם אנחנו נשים לב, נראה שבעצם החינוך הממלכתי דתי זה כמו רגל פה ורגל שם, בהרבה מבתי הספר עדיין מלמדים מעורב, מלמדים בכל מיני צורות, לא נותנים דגש מספיק חזק על הדתי, זה יותר ממלכתי מדתי, וזה בעצם הניסיון הראשון שלהם, ולצערנו הם קוצרים הצלחות מהניסיונות הקודמים שלהם, שבעצם הם באים לבוא ולזנב את הנכשלים. התורה באה ומדברת על המלך, ויזנב בך כל הנכשלים אחריך ואתה עייף ויגיע.
מה זאת אומרת? כשרואים אנשים שהם נחלשים, שהם לא חזקים, שהם לא, בוא נקרא לזה, קיצונים פנאטים דתיים, כמו שאוהבים לצערנו להציג בתקשורת את הציבור החרדי, אז יש כאלה אנשים שהם בעצם, הם נמצאים בין שתי העולמות. אז בוא אנחנו נבוא ונתפוס אותם בעולם שלנו, נראה כמה אנחנו יכולים לבוא ולמשוך אותם אלינו. הגמרא במסכת סנהדרין בדף צדיק ח' עמוד א', מביאה ממרה בשם רבי יוחנן. אמר רבי יוחנן, אין בן דוד בא אלא בדור שכולו זכאי או כולו חייב. מה זאת אומרת כולו זכאי או כולו חייב? שימו לב, אחד ההסברים ששמעתי מידידי הרב ירון ראובן בשם הגדולים של הדור הקודם, זה שהדור לא יהיה עם אנשים שהם באמצע. לא יהיה מסורתיים, לא יהיה ממלכתי דתי, אתה תצטרך לבחור לך צד. מה זאת אומרת לבחור לך צד? פשוט, אם עד עכשיו היית יכול להיות עם רגל פה ורגל שם, שומר שבת כן, שומר שבת לא, קצת בים, קצת בבית הכנסת, פעם בים מעורב, פעם בים מופרד, פעם חינוך ממלכתי דתי, יגיע המצב שבעצם כוחות התאומה, וכוחות הרע, וכוחות הרשע, וכוחות היצר הרע, הם יבואו וישתלטו ויגרמו למצב הזה שיהיה לך ברירה אחת. או שאתה מתחבר לאותם הכוחות, או שאתה מתחבר לכוחות האחרים לצד הטוב. זאת אומרת, או שאתה נהיה קיצוני בצורה הנוראה, שמירת תורה ומצוות, קלה כבחמורה, בלי כחל ושרק, בלי שום אפשרות של ויתור, אפילו על מנהג ישראל תורה כלשהו, או שאתה ממשיך עם החפיפניקיות הזאת, ואתה הולך ומדרדך. לצערנו בארצות הברית אנחנו כבר רואים את זה. לפי סקר שבאו ופרסמו בארצות הברית, יוצא שתוך כמה דורות, אפילו יהודי אורתודוקסי, אבל אורתודוקס מודרני, תוך כמה דורות יש ירידת הדורות, והילדים, הנכדים, הנינים, הצאצאים, בעצם באים ומתנצרים, אבל לא כמובן במובן של התנצרות, של הטבלה לנצרות, אלא הכוונה מתבוללים וחיים ומתחתנים עם התבוללות בצורה נוראה. כמובן בעולם הרפורמי הקונסרבטיבי, הרבה הרבה יותר אחרי 4-5 דורות, או אפילו אחרי 10 דורות, לא נשאר זכר מהיהודי בעצם רפורמי או קונסרבטיבי. אלו שהם אורתודוקס מודרני, קצת לוקח קצת יותר אחרי 15 דורות ויותר. אצל החרדים זה אחוזים בודדים בודדים בודדים. למה? הם מחליטים לבוא ולשמור ולצמצם את המסגרת כמה שיותר, כדי לא להיות חשופים לכל העניינים הללו ולכל הדברים הללו. ובכן, שימו לב מה קורה. את הכתבה הזאת שלחו לאחת מקרובות המשפחה שלנו. ואיך שהיא רואה את הכתבה הזאת, שמפורסמת גם בערוץ היוטיוב, היא אומרת שכבר כשהיא באה ורשמה את הילדים שלה לגן, באחד הימים פתאום היא שמה לב שהגננת היא ערבייה. זאת אומרת, גן ממלכתי דתי, הגננת ערבייה. אין לנו משהו ספציפי נגד ערבים, אלא כשבאים ומלמדים את ערכי הדת על ידי ערבים, אתם מבינים שיש בזה הרבה יותר מנותן טעם לפגם. קל וחומר ברפורמים שהמטרה שלהם לנטוש, לנטץ ולהרוס כל סממן יהודי. אז אם הדתייה שמה את הילד שלה בגן חינוך ממלכתי דתי, ובסוף הגננת שמלמדת אותם לא יודע אם על בריאת העולם או על מוחמד, לא יודע בדיוק איך זה משתלב, היא גננת ערבייה. כשהם באו והתלוננו וקבעו פגישה למערכת החינוך על זה ששמו שם בגן גננת ערבייה, התברר להם שהמנהלת על כל אגף החינוך היא גם ערבייה. זאת אומרת, אין לך כל כך על מי לבוא ולהתלונן. אני לא אתפלא אם בזמן הקרוב, בקדנציה הבאה, בממשלה הבאה, יהיה גם שר החינוך ערבי. למה לא? אנחנו הרי פה במדינה באו ואמרו, אין אפליות. ובכן, זה לא באמת נקודה של אפליות. זה נקודה של ריאליות מתמידה. כמו למשל, שאתה לא תשים שר הבריאות שמתנגד לכל הרפואה המודרנית, רק רפואה אלטרנטיבית, רק תרופות סבתא. אדם שיבוא וישים שר בריאות כזה, שבעצם נלחם בבתי החולים, כי לדעתו צריך לבוא ולחזור לרפואות סבתא ולחלות כל מיני עשבים שוטים ולא שוטים,
כדי לבוא ולטפל בכל מיני עניינים ובכל מיני תרופות, וניתוחים כמובן דעתו נגד, וזריקות וחיסונים דעתו נגד, אז זה לא הגיוני לבוא ולמנות כזה בן אדם. ככה לא ייתכן שיבוא וימנו בממלכתי דתי, כשאני מדגיש דתי, מישהו שמתנגד לדת, מישהו שבעצם הדת שלו היא אחרת. וזה דבר כל כך פשוט, כל כך, שלא צריך הרבה יותר מדי מחשבה על הדבר הזה, אבל מה לעשות במדינת חלם? הכל קביל, הכל נכון, ולצערנו הדבר, הבעיה הזאת של השוויוניות, זה אחת מהדרכים הקשות ביותר שהיצר הרע שם לנו כאן בדור האחרון. רוצים להשוות בין גברים לנשים, בין נוצרים ליהודים, בין מוסלמים ליהודים. אין את כל אחד את הנקודה הזאת. מוסלמים שילמדו מוסלמים, נוצרים שילמדו נצרות, את הנוצרים. יהודים שילמדו יהדות, את היהודים. אנחנו לא מדברים על זה שעכשיו יבואו מורים יהודים וילמדו את המוסלמים. כל אחד בנישה שלו, כל אחד בדבר שלו. וזה בדיוק הנקודה, מה שאנשים לא מבינים פתאום. הוא לא מבין למה צריך מורה דתי במקום של ממלכתי דתי. הוא לא מבין שללמד ערכים, שלמשל, ללמד מורה לתנך, שבעצם הוא כופר בתנך. לא מבינים את הדבר הזה. ולכן, ידידיי ואהוביי, כל מי שהילדיו בממלכתי דתי, שיעשה חושבים ויעבור כמה שיותר מהר לממלכתי חרדי, בצורה הטובה ביותר, וכמה שאתם יותר תשמרו על הילדים שלכם, תרשמו אותם למוסדות, אם זה למוסדות של ש"ס, לכל התנועות הללו שבעצם באים ומלמדים, לא מבחינת פוליטיקה, אתה רוצה, תצביע מה שאתה רוצה, זה לא קשור לחינוך של הילד. לא מדברים שם בבית ספר על פוליטיקה, מה להצביע. באים ומלמדים אותם ערכים יהודיים. לא יכניסו שם מורה ערבי, לא יכניסו שם מורה רפורמי. אתה יכול לבוא ולהיות בטוח שהערכים שהילד שלך יגדל הם ערכים יהודיים תיאוריים ולא פונדמנטליסטים קיצוניים, איסלאמיים או רפורמיים. וזה בעצם הנקודה שההורים אין להם זמן לבוא ולבדוק את כל החומר ואת כל העניינים ואת כל הדברים. הוא שם את הילד, הוא סומך על מערכת החינוך, ופתאום הילד שלו קם ונולד עם נטייה להיות שמאלני קיצוני שתומך בפלסטינים. למה? כי זה מה שהנחילו לו בבתי ספר. הממלכתיים חילוניים וכן הלאה וכן הלאה. לכן ידידיי ואהוביי, תעשו חושבים רגע, תבואו ותשימו את הילדים שלכם במקומות חינוך תורניים. כל משפחה, כל מי שרוצה או רוצה לבוא ולקבל עזרה. לבוא ולראות בתי ספר, יכולים לבוא לפנות אלינו, אנחנו בשיתוף פעולה עם ארגונים כמו לב לאחים ועוד, נבוא נעזור לכם, נפגיש את הילדים בכיתה עם בתי ספר טובים מהרמה הגבוהה ביותר שיש. יש שם מחשבים ויש שם גיאוגרפיה וכיתה מדעית וכל מה שאתם רק חושבים בצורה הטובה ביותר, המושלמת ביותר, עם ערכים יהודיים טובים ואמיתיים, עם מורים ומורות שבאמת יאהבו את הילדים שלכם, יהודים טהורים. מי שירצה בבקשה יכול לפנות אלינו, ואהבה ובשמחה, בשורות טובות. למי שיש שאלה, בבקשה. האם יש ברכה נגד עין הרע? כן. יש כמה ברכות, יש כמה לחשים, יש כמה עניינים, אבל הדבר הגדול ביותר זה לבוא ולעשות את רצון השם. כשבן אדם עושה את רצון השם, והסיר השם ממך כל חולי וכל מדווה מצרים הרעים אשר שמתי בהם לא ישימם בך. כשבן אדם בא שומר שבת, שומר על עצמו בקדושה ובטהרה, שמירת הברית, שמירת העיניים, שמירת הלשון, שמירת הפה, גם לא לדבר דיבורים אסורים, גם לא להכניס מאכלים אסורות, זה במילא מהווה לו שמירה. למה השם נתן לנו דווקא את תורתו? ובכן, הובא במדרש, בחז"ל, וגם הובא במסכת שבת, בדף פ"ח, שהקדוש ברוך הוא הלך לכל האומות, וכולם לא רצו לקבל את התורה, רק עם ישראל, זרע הקודש של אברהם, יצחק ויעקב, אהבו וקיבלו את התורה. למה זה נקרא שמירת הברית? מכיוון שהקדוש ברוך הוא נתן לנו איבר אחד שבו אנחנו קורטים איתו ברית, ברית מילה. והאיבר הזה, הקדוש ברוך הוא אומר, אם אתם באים ונימולים לי ושומרים על הברית, אתם זוכים לגן עדן. ובאמת כל אדם שלא פוגם בברית, עושה ברית מילה ושומר את הברית בקדושה ובטהרה, מה זה לא פוגם בברית? לא חוטא עם נשים אסורות, לא חי עם חברה שלו כדרך איש ואישה שכל הדברים הללו אסורים, זה שמירת נגיעה, ולא מעונן שזה גם דבר שאסור לפי תורה. כל הדברים הללו, הוא שומר על עצמו, הוא זוכה לדבר הנפלא הזה שנקרא שמירת הברית ולחיי העולם הזה
וחיי העולם הבא. איך להיפטר מן העין הרע? אמרנו, לשבת, ללמוד תורה, לעסוק בתורה ולהשתדל פחות להוציא עיניים. הרבה פעמים בן אדם יש לו הרבה צרות, הוא ישר הולך לעין הרע. רגע, אתה שומר שבת? לא. שומר את הברית? לא. שומר את הפה? לא. שומר כשרות? לא. עין הרע? ישר הלכת? יש הרבה דברים לפני כן. מה זה אומר חיי העולם הזה למי ששומר את הברית? ובכן, צריך לדעת, כל פעם שבן אדם מוציא זרע לבטלה, מזל ראשי תיבות מוציא זרע לבטלה, הוא מאבד את המזל שלו. למה? כי יש למשל שפע שיורד, כשבן אדם מוציא זרע לבטלה, כתוב בספרי המקובלים, הוא בעצם בורא נשמות, בורא נפשות, שיש בזה את כוח החיות הרוחני, שהיו צריכים לבוא ולהיוולד לעולם, וכיוון שהם לא נולדו, הם באים ובעצם גורמים לו לקחת את השפע שיורד. זאת אומרת, נקצב לו לקבל $10,000 בחודש, שזה שפע גשמי שמגיע משפע רוחני, השפע הרוחני הזה מתחלק בין כל המיני מקומות. אצל אותם האלו וכו' וכו', ואז יוצא לו שהוא סך הכל מרוויח $1,000 בחודש, אפילו שהוא עומד, עובד כמו חמור, כמו אתון, יש לו חובות, יש לו עניינים, יש לו דברים. האם כיפה גבוהה זה מצווה גדולה יותר? זאת אומרת, זה עניין שבן אדם בא וגאה ומשוויץ ביהדות שלו. הוא לא שם איזה כיפה מאחורה קטנה כזאת שבקושי רואים אותה בין הרי הטלטלים שלו, או בין כל הנברכי השערות שלו. הוא בא, הוא מציג את עצמו כיהודי, הוא לא מתבייש בדבר הזה, ולכן אין בעיה, אין חשש לבוא ולשים את זה, ויקבל ליבו בדרכי השם. כל מי שרוצה לקבל על עצמו קבלות, אם זה קבלות רוחניות, בענייני שמירת שבת, שמירת הברית, קדושה, טהרת משפחה, לא משנה מה, יכול לבוא ולפנות אלינו, ואנחנו בעזרת השם נעזור לו, בעזרת השם, גם לעמוד בקבלות הללו, וגם לקבל סוג של חיזוק וברכה, גם כאן בלייב, וגם תפילה מיוחדת בכותל המערבי, על ידי אחד התלמידי חכמים של ארגון בעזרת השם. ובכן, יש הרבה אנשים שהשטן משתמש בהם כדי להפיל חללים. ומה זאת אומרת? יש להם כל כך הרבה, הם עשירים, הם שחקנים, הם כל מיני דברים, עושים את כל התואבות שבעולם, ויש להם. מה אתה אומר על זה? ובכן, קודם כל, מומלץ מאוד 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 לראות את הסרט של ידידנו הרב ירון ראובן, עולם השקר. תרשמו ביוטיוב, הרב ירון ראובן, עולם השקר, שם הוא באמת, הוא בא ומגלה, וחושף את הפנים של השחקנים הכי מפורסמים בעולם, מידיעה שהוא הכיר אותם באופן אישי וכו' וכו'. האם הם באמת מאושרים, או שהם רק מאושרים בעין ותו לא, ואין להם שום דבר חוץ מכסף. דבר נוסף, שימו לב ידידיי ואהוביי, התעתוע הזה של השטן, הוא בעצם תעתוע שקרי. כמו שלמשל, יש מישהו שמוכר לך מכונית הכי מפוארת בעולם, בסוף אתה מגלה שהכל זה סתם הדפס קרטון, זה בדיוק הדבר הזה, שבעצם כל שקרי העולם הזה הם בעצם הדפס קרטון כדי לבוא ולשלוט ולהפיל עוד אנשים בפח, שחס ושלום לא יבואו וידבקו לטומאה, הם צריכים לבוא ולהידבק לכוח התורה. ואם השטן, שהוא סך הכל אחד ממלאכי השם, שהוא בעצם נשלט על ידי הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא נתן לו רשות וכו', אם הוא יכול לבוא ולתת כביכול את הדבר הזה כדי לתעתע, כמה יהיה טוב לאדם אם האדם יזכה בזה, בדרך הקדושה, בדרך הטובה, בדרך התורה. ותורה מבטיחה, אם בחוקותיי תלכו ונתתי שלום בארץ ושכבתם בעין מחריד וחרב לא תעבור בארצכם, ויהיה שפע ויהיה רוחניות, שפע אמיתי, טהור וקדוש. לגבי האדם שמוכר את נשמתו לשטן, לא צריך לעשות איזה טקס מגי של מכירת הנשמה לשטן. עצם זה שבן אדם בא ושומע לכל עצת היצר שהוא בא וגורם לו לבוא ולתעתע את עצמו בתעתועי החיים, אם זה בעניינים של צניעות, אם זה בעניינים של לשון הרע, אם זה בענייני מחלוקת, אם זה בענייני זנות, אם זה בעניינים של מאכלים לא כשרים, בעצם כל פעולה שהאדם שומע על השטן הוא בעצם כביכול מוכר את נשמתו לשטן. לא צריך לעשות איזה טקס מגי, איזה טקס כישופי, שבעצם האדם מוכר את נשמתו, בשעה שבן אדם מקבל כביכול את מלכותו של השטן. מי זה מלך זקן וכסיל? אמרו חז"ל, זה השטן, זה היצר הרע, שמסית את האדם והוא הופך אותו למלך. ולכן, כדי לא להפוך אותו למלך, אמרו בעלי המוסר, לפחות תסרב לו. גם אם אתה תיכשל בסוף, אבל לא על המקום, איך שהוא בא ואומר לך את העניינים, אתה רץ ואתה עושה את התאווה הזאת. תסרב לו בהתחלה, תתווכח, תתווכח. ככה אתה מבטא לפחות את מלכותו, שהוא לא ייחשב כמלך שלך. לילה טוב ידידיי ואהוביי, שיהיה לכולם בשורות טובות. ברכה והצלחה, אני שב ומדגיש, בעזרת השם, בזין באב, רביעי לשמיני, אנחנו עושים בסייעתא דשמיא כנס גדול של ארגון בעזרת השם, של סיום השעה, שולחן ערוך, סיום הזוהר ועוד ועוד.
בבית הכנסת הגדול רחוב קינג ג'ורג' 56 ירושלים, במעמד גדולי ישראל, יהיה הסעות מכל רחבי הארץ, צרו קשר, בעזרת השם, נשמח לבוא ולראות את כולם, כמובן עזרת נשים פתוחה, הכניסה חופשית, ברכה והצלחה ולילה טוב. Hi everybody, very happy to announce a major event coming up in Eretz Yisrael. This event is going to be unlike any other we've done as an organization. Last year we had a group of young guys that completed the entire Shas, Bavli, and the Mishnayot in a single year. This year we're going to have the entire foundation of the Oral Torah completed in a single night. Our own dear Ephraim and other Talmidim of the organization. In a single night we'll have the completion of the Shas Bavli, Shas Mishnayot, the Zohar HaKadosh, Zohar Chadash, Tikkuni HaZohar, and the Shulchan Aruch. Years and years of toil, lots of effort is coming to fruition, and in a single night, all of it will be completed to sanctify HaKadosh Baruch Hu's name. This is going to be a night where many Rabbanim, many Tzadikim will be joining us at this event. There will be hundreds and hundreds of people at the event in Eretz Yisrael, including the Rishon LeZion, Rabbi Yitzchak Yosef, of course, our own very dear Rabbi Ephraim Kahlon. I myself will also be joining, coming to Eretz Yisrael for the first time in many years, to join this monumental event, this monumental Kiddush Hashem, in order to sanctify HaKadosh Baruch Hu's name, to show Him how much we love His Torah, how dedicated we are to His Torah, and to be able to, Be'ezrat Hashem, give Chizuk to Am Yisrael in another way. Be'ezrat Hashem, Irgun Be'ezrat Hashem, מתעתד לעשות כנס גדול, שמה יהיה סיום על עיקרי התורה שבעל פה, שזה סיום כל התלמוד בבלי, סיום כל השישה סדרי משנה, סיום כל הזוהר הקדוש ותיקוני הזוהר, וסיום כל השולחן ערוך. בדרך כלל לוקח זמן כדי לסיים את כל הספרים הללו, 30 שנה, 40 שנה, ובסייעת הדשמי הארגון בעזרת השם עושה את הכנס לכל כלל ישראל. כולם מוזמנים. We're looking forward for this event. We're also looking forward to seeing some of you that are going to be joining us. There are going to be some sponsorship opportunities for anyone that wants to be able to be a part of it. And of course, there'll be a opportunity for any of you that want to join us, one way or the other. Last but not least, there will also be a raffle that we'll be announcing very soon for anyone that wants to join the raffle and also be able to do Kiruv at the same time. The winner of the raffle will win a flight ticket to Eretz Yisrael and be able to join us at the event. So please look out for more news. Looking forward to seeing you at this event, and Be'ezrat Hashem, na'aseh v'natzliach.